ממש באותו נושא, בשל המצב הכלכלי, החווה הטיפולית שמשקמת נפגעי תאונות דרכים על סף סגירה. שרה בק פגשה את מקימי החווה שעלולים לאבד את מפעל חייהם. הנה. להתחיל ללכת. לפני 12 שנים כל מה שתומר היה יכול לחלום עליו היה לחיות, לנשום. תומר שרת כשוטר ביחידה המרכזית בתל אביב. במהלך מרדף שניהל רכוב על גבי אופנוע, מכונית פגעה בו בחוזקה ורק בנס הוא ניצל. כבר 11 שנים הוא מקבל טיפולים בעזרת סוסים. היום הוא רוכב כמעט לבד, אוחז במושכות, אבל בהתחלה הוא אפילו לא יכול היה לשבת. יש קשר בין הסוס, סמוקי ותומר. בעשר שנים שאני איתו, אני רואה שיפור אדיר. בחווה הטיפולית אינטרה בשרון כבר שנים רותמים את הסוסים לעזרת בני אדם. אלפי בעלי מוגבלויות פיזיות וכאלה הסובלים מבעיות רגשיות מקבלים כאן מקפצה לחיים. החווה בשבילי היא כמו בית שני. כן. ובמדריכה שלי היא כמו אמא שלייה. שני, קצרי מושכות ותחיל את הידיים קצת קדימה. שני וכן נולדו עם שיתוק מוחין. כשהן על הסוס, אף אחד לא יכול לדעת שיש להן מגבלה כלשהי, שכן בין הסוסים לבין מי שרוכב עליהם נוצרת מין דינמיקה כזאת שפשוט מטשטשת את המגבלות. כשאני יושבת על עול, היד שלי יותר רכה, הרגל שלי פחות מכווצת והגב שלי יותר ישר. גיורא התחיל לעסוק ברכיבה טיפולית לפני 20 שנה. החווה שלו מתקיימת בעיקר מתרומות. עכשיו בגלל המצב הכלכלי, התרומות הולכות ופוחתות. אם אני רואה הרבה אנשים שלא, אני לא יכול לטפל בהם, אז באמת כאב לב, כי זה אנשים שמחר לא יכולים להמשיך להתקדם. בעידן של ריסון כלכלי, בלי תרומות ובלי תקציב, הפעילות האצילית הזאת של הסוסים ושל מי שמפעיל אותם, פשוט לא תוכל להימשך.